לא רוצה. זאת התינוקת. יואו, התינוקת נפלה לך, אירנה! מי החמודה? השוקולד הזה החליף צבע. זה החליף צבע. לא, קיבל. מה נראה? מי? תתחילו להמציא ריקוד עם עגלה. מי? אירנה בעגלה. אמא, איזה כלב. מי? לא. שמקים כאלה. בואו נמשיך את הסרט, אירנה בעגלה. אם היא לא מצליחה לדלג. יא אמא, עקומה. הכל מצולם, שיהיו בעניינים. בואי גם תשלחי את זה לכל ה... צילמתי 2. כן, אני פוגע. היי! אם זה פוגע במישהו אירנה. זה רק אבל היא נפלה לך שם, שכחת לקחת אותה. היא נפלה לך את זה 50 מטר אחורה. אם הלכנו כל כך הרבה. כן. מה זה יקרה מיריה? באה אליי, דברה, יש לי כזה, לעשות השני וכאילו, היא עשה כזה סתם, עשה איפור, ושמה כזה, שם, אז הוא באתי להתאפר, ופתאום אני כזה בעצה, וכזה שיט מחר. זה לא חדש. אירנה, תינוקת שלך רוצה סוכריה? קחי. כן, תתבלי את זה. בואי ניתם. בואי ניתם. איך? זה הכל בסדר? אני לא רוצה טעם סוכר ושוקולד שלי. שוקולטה. אני קוראת לזה שוקולד. אני שתה את זה לגימה. ככה תהיה לי הדברים. ואז אחרי שישאלו אותי מאיפה, וזה נגיד תאכלו את הלב עם אמא שלי. יאללה, בוא נהרוג אותה. הרגת את התינוק. די! זה הביתה מחר שתבוא לבית הספר. מחר? כן, כן. מחרתיים. לא, בואי נזרום את התקציב שלה, בסדר, מחר תלך, בסדר, מה אתה רוצה שאני אתקדם? לא, אני חושב... אלה מנקים עכשיו, יש גם מנקים אלה עכשיו מנקים את אלה ששמה אני מלפולפולים, לא, הוא מעלה פולפולים ומלכלך את הבית, הוא לא מנקה, הוא מלכלך. זה הכי מסגשך שלך. יש לך. המשפחה עם ספר חדש. יש לך. די כבר! תהיה את ההגנה! אני מוותרת.